Shabbat Shalom. The end of another week on a rainy Friday, and perhaps also the end of the summer, as next week everything will be back in full motion. People who are on vacation will be back at work, kids at school. So the last breath of the summer we inhale this weekend. And we begin the Shabbat, maybe with, as we chanted in Nefesh, maybe we'll do just a few moments of hum. Just maybe to review a little bit the summer, what was good this summer, what was not so good, what was hard, what was painful, what was joyful, and just hold that as we enter into the Shabbat, which is the last Shabbat of the summer and the next to last Shabbat of a year that just went by. You'll find Yedid Nefesh on page 10. Hold a note there. And now a breath. Yedid Nefesh, page 10. ידיד נפש אב רחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו היה ישתחווה מול הדרך ירוב לו ידידותך מנופת צור תתחזק ותתרפא והייתה לה שפחת עולם. הללויה, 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 הללויה. ותקיימו רחמך וחוסנן בנוהבה כי זה זמן לסוף נפסק לראות בתפארת עוזך ענה אלי מחמד ליבי ושנה בעתיד
שלומה, תאיר ארץ צבי כבודה. נגילה ונשמח בך, מהר אהוב גבעה מועד, וכונני כנר עולם. הללויה, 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 Page 11, לכו נרננה. לכו נרננה, אדוני, עלייה אסור ישרנו, קדמה פניו בטוב, בזמירות נריע לו, כי אל גדול שלום בואו נשתחווה ונקרא נברך לפנינו ונעשינו כי הוא אנחנו המריתו וצאן ידו תשמע ניסוני אבותיכם בחיים גם פרעו פעולים 40 שנה עקוד בדור והעולם טועה לבבל והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי והחיים יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו הגויים כפניו כל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל לאמור. על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, לתפארת במקדשו. אמרו לאדוני משפחות העמים, אמרו לאדוני כבוד ברוך. כבוד שמו זהו מנחה ובואו לחצרותיי השתחוו לאדוני בעדת קודש הילו מפניו כל הארץ אמרו בגויים אדוני מלך עתיקון תבל בעתימות ימין עמים במשרים תסמכו השמיים ותגל הארץ דון בישי וכל אשר בו זרננו כל עצי ימן לפני אדוני כי בא נשפוט
ישפוט תבל בצדק והאמין באמונתו. אדוני מלאך תגל ארץ ישמחו לי רבים ענן ורפל סדורת צדק ומשפט נרות כיסוף אש לפניו תליכות ליצאי שריו אריו ברכבתי ולראות אותך אל הארץ הרים קדמו גדול יבושו כל עובדי פסל שמה ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מאוד נעלית על כל אלוהים. Page 17 מזמור שיר אדוני של חנוכתו סוזון לעיני הגויים גילת צדקתו זכר רזו באמונתו לבית ישראל וכל ארץ ישועת אלוהים הריעו על אדוני כל הארץ פצחו אלינו וזמר אדוני וחילנו וזמר וצורכו ימה ימלוא תבנו יושב נערותים הרוחם יחד אל מילו הים ומלואו תבל ויושבה נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. page 19 אדוני מלאך הרגזו עמים ישר קרבים את המדע לצלם לציון גרום לכל העמים שמחלל ולא רק אנשו הזמן יש מיכה את משפט הארץ לבנות אישה עם משפט המזגה ויעקב אתה עשית שיעלו לכהנה ושמואל וקורא שאינו קוראים אליו והוא יענם בעמוד ענן. בעמוד ענן ידבר עליהם שמרו עדותיו
חוק נתן לנו. Adonai Eloheinu ata anita menose aita lahem v'nokehem al alilotam. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד אבו לאדוני בנאלי אבו לאדוני כבוד ועוז אבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהר הקודש כל אדוני על המים אל הכבוד על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את הזרע הלבנון וירקידם כמו עגל לבבי ציון כמו בן רגל כל אדוני אוסף להרודש יבין אדוני מדבר קדש ויחסו יערות ובחלום לא בכבוד אדוני למה בא ישב אדוני מלך אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום Page 23, לך דודי. Shabbat ne Kabbalat
pene Shabbat nekabela. Oy shamor, shamor vezachor bedibur, bedibur echan ishmi anu el hameyuchad. Adonai, Adonai echan ushmo, ushmo echan leshem ol tiferet velitehila. Lecha, lecha Adoni, likrat kala pene, pene Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelchaki mekor haberacha merosh mikedem nesuch hasom Oy lecha, Adoni, likrat kala pene, pene Shabbat nekabla. Oy lecha, Adoni, likrat kala pene, pene Shabbat nekabla. Oy mikdash melech ir, oy ir melucha kumi, oy kumi tzei mitoch hafecha. Rav lach shevet be'emek habacha והוא יחמול עלייכם לה. אוי לך אדוני, לקראת קלה פני שבת nekabela. Livshi birde al yad ben Yishai ben korva el nafshi ge'ala lecha Adoni, likrat kala pene Shabbat nekabela.
פני שבת נקבלה. לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא קלבי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בבא יחסו אני ימי ונראתה ירדתי לה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסעיר ורתה כל לבעיר, יסיס עלייך אלוהיך תמסוס חתן הכלה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על ידי בפרצי ונשמתך ונגילה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, פני שבת נקבלה, בואי ושלום את בנה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני סגולה, בואי חלה שבת המלכה, לך
פני שבת נקבלה. Please remain standing. We wish to offer condolences on behalf of the entire community to Kim and Arthur Birnbaum and their entire family on the untimely death of their son, Elias Birnbaum. The words of comfort are found on page 26. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. May God comfort you along with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. You may be seated. מזמור שיר ליום השבת, page 27. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת. להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך פרדו כל פועלי עמי. כתבה נפרח חרס בלבנון. עוד ינון בשיבה, לשנים ורעננים יהיו, יגיד כן. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ועוולת בו. page 29, אדוני מלאך גאות לבש לבש אדוני עושית לצלתי קומתי ובלתי מות. נכון כי שכה מאז מעולמה אתה נשוא נשוא נתן וסקות מכל עצמאים רבים מגדירים משבריים. עדותיך עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. We're pleased to welcome to our pulpit Rabbi Aaron Glazer. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Tomorrow we will read from Parshat Ki Tavo, and we will hear the litany of curses that the Israelites will experience should they fail to follow God's commandments. One transgression is mentioned in particular. Because you did not serve Adonai your God with joyfulness and with gladness of heart. In reference to this verse, a story is told of one of the Hasidim of Rav Simcha Bunim, who was one of those people who always sees things negatively. This was a person who casts a cloud of gloom, it was said, into any room that he entered. Once he arrived in town after Shabbat had ended and told the Rebbe that he had planned to come for Shabbat, but a mishap had occurred along the way. Rabbi Simcha Bunin told him, Shabbat is very hospitable. When Rosh Chodesh, the new moon, falls on Shabbat, Shabbat greets the Rosh Chodesh by giving it the maftir and the musaf service. If Yom Tov occurs on Shabbat, Shabbat gives it all the prayers and a Torah reading. If Yom Kippur occurs on Shabbat, it even gives up all its meals and fasts along with it.
However, if Tisha B'Av, which marks the destruction of the temple, occurs on Shabbat, it gives nothing, but pushes it aside to the following day. The reason is that Shabbat is not willing to accept a guest who will cast gloom. It is better for such a guest to come after Shabbat. And so as we enter this Shabbat, we temporarily try to set aside any feelings of gloom, feelings which arise from the circumstances of our own lives, or the state of our country, or the state of our world. As hard as it may be, we remember the admonition to serve God with joyfulness and gladness of heart. We lay down our burdens and accept the hospitality of Shabbat, which welcomes each of us with open arms. Shabbat Shalom. Please rise. Baruch, page 39A. Baruch et Adonai Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. Be seated. We continue with the brachot before the Shema in the middle of the page. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher חליב את הזמנים ושרד את הכוכבים במשמרותיהם ברא כי כרצונו בורא עולם. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב ערבים אהבת עולם בית ישראל וחרבת עולם מסורים שבטים מותרים כי הם חיינו ולחם כי הם חיינו ויארך ימינו והם נגע יומם
אהבתך תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, וקשרת מאוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך הם שמעו. נתתי את הרצח אמת. שמתם את דברי אלה. שמתם את כל מצוות ועשיתם אותן. Page 43A. באמונה כל זאת וקיים כי הוא אדוני וזרח מזרח. אשר ימגמו לכל אויבי נפשי עשינו גדול לא תתן חקר ולא תתן מספר. שם נפשנו החיים לא תתן למות רגלינו ומדריכנו לבמות אויבינו וכל כל שונאינו. תמו ישראל מתוכם לחירות עולם, המאמין בנו וגיל צייצו. שבחו בנו פלטו שבחו גאולסו. Pray for redemption, Michamocha, page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורתנו אוסף אלה במלכותך ראו בניך בוקי הים לפני משה זאבי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר
כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Pray for peace, page 45. Hashkimeinu Adonai Eloheinu Shalom Amin. הגן בעדנו, סלק נחלת תסיר כל שומר מציל וקלמי. סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל כל יושבי תבל, ועל ירושלים. Neshamro, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית תורה. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפל. אמן. וחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב, אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלם יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמל קודשה, ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, קדוש וחתה ונחמתה דמירן ועלמה. We face Yerushalayim for the silent prayer, the Amidah, the formal text on pages 47 through 52, and the informal prayers of your heart.
Please remain standing. Vayichulu, page 53. ויחונו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בעברו וחיי מתים במאמרו אל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו כי כבר רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד. ועוד הברכות אל הודעות אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי ומניח בקדושה יעמד על שני עונג זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו רצנה במנוחתנו קדשנו במצוותיך שים חלקנו בתורתך שבנו מטובך ושמח נפשנו בשורתך וטהר ליבנו לעובדך באמת וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Kaddish and then the middle of 54. יתגדל יקרא שמך אמן. ועמד יבחרתי וימליך מלכותי וחייכון ויומכון וחייצך בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם את קודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם ועלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ונובטון לכל ישראל קודם עבוד וישמע ואמרו אמן. יהי שלום רב אמן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו רחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Please remain standing for Kiddush on page 55. We'd like to say Shabbat Shalom to everyone, and if you're here for the first time, we would love to invite you to come forward to join us, and we can welcome you and close up. And if there are any children here, I didn't see that many children here. It's a quiet. Kaya is here. Oh, she's not
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת Aleinu, page 56. Aleinu לשבח לדור הכל, לתת גדולה גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שיורד השמיים ויוסד ארץ מושבים אתן עוד לפניך כמלכות של החיים ולעניין תקנות אחרון כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד נאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד Mourners Kaddish on page 58 for all those in mourning. We're marking a yahrzeit, page 58. Yitkadal v'yikadash shemei Rabbah. אמן Ve'alma divrach v'yurtei v'yamlich machutei. V'chayechon v'yomechon uv'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'gala u'bizman kariv v'yemru. אמן יהיה שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לעילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תאמירן בעלמה ויאמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן עושה שלום אמן May be seated. Shabbat Shalom. We want to extend our condolences once again to Kim and Arthur on the death of Elias, their son, who was, we were smiling about, he was a hugger. He was he sometimes didn't know when to stop his hugging, but he was filled with love and just a sense of embrace, and we want to embrace you at this extremely, extremely difficult time. Kim and Arthur will be sitting Shiva on tomorrow night until 9 p.m. and Sunday through Wednesday from 4 to 9 and at their home, and also Sunday, Monday, Tuesday, and Wednesday. There'll be Mariv at 7:30 and tomorrow night at 8:15. Their home 315 Central Park West, Apartment 3W. We also extend our condolences to Meg and Seth Akabis and their children and grandchildren on the death of Meg's sister, Leslie Lowenthal.
I think also as a country, we're also holding the memory of John McCain very close, and we might not have agreed politically with all of his opinions, but as someone who gave his life really in service for our country, not only in war, but in peace, and dedicated his life to an ideal of what America was. There are few people these days who are shining lights for that in leadership in our country, and we should be grateful for those people who can stand tall and have a backbone and speak for what America really stands for. May his memory be for a blessing. Amen. We want to say Mazal Tov to Howard Goldman and Carrie Harris on the birth of their grandson, Henry Novak Goldman, and to the Sarah Rosenthal and Mark Broomfield and their whole clan on their wedding this coming Sunday, and to Ed Brill and Mickey Levin on the birth of their grandson, Julian Serge Brill. Tomorrow morning, 9:30, to the Tefillah, and tomorrow evening is Slichot. We are going to have a very beautiful and powerful program beginning at 8:30 with Havdalah, and then post a beautiful singing Havdalah. We'll be having a program viewing 3 talks by 3 different Eli talks. They're like TED Talks, but they're Jewish ones. And it's official. It's official thing, Eli Talks. And 3 different voices about what it means to be at home in community or not at home in community, and the impact of unconscious and implicit bias, which is something that we as a community are really trying to do work on. We have a long way to go. America has a long way to go, and the Jewish community is not exempt from that. And so we invite you to be part of the conversation. We'll be listening to the talks and having conversations about who we are as a community and what we need to do. Please join us. Then there'll be a coffee hour. And then at 11, it's not an hour, but it will be a coffee something. And then at 11, we'll join together for the service of Slichot, which if you've never been, is a really beautiful kind of opening to this incredible journey of Yamim Noraim with essentially the greatest hits of the music, but it's kind of a knocking on the door to say the time has arrived. If you have not yet renewed your membership, or you have never been a member and would like to be a part of our community, which we would love to have you, it's an amazing thing how many people can be packed into many spaces on the holidays. There is always room for more, but you have to sign up. We can't accommodate people just arriving in the moment for security purposes and for safety purposes. So we please beg you to do so as soon as possible, because it makes a difference for our staff and for yourselves about having an ease to enter this Yamim Noraim in a spiritual way, not in a frantic way. And we try to create that container as a community, so if everyone could help us do so, it would make all the difference in the world. We want to remind everyone, next Friday night, services now will begin at 6:30 until, I forget the date, then it's going to switch to 6:15. We're making these shifts in time in order to have Shabbat Bereshit. So Shabbat Bereshit, October which is 5th. Ari's daughter's bat mitzvah. You're invited. He remembers what date it is. October 5th. So the goal of this switch is to allow and encourage more Shabbat dinners after services. And so we hope you'll either be part of one, host one, come to them here. We have a whole plan about them. It will unfold over the course of time. And That's for Americans. I know, I was Yes. going to say, Argentines have no problem with eating late, but the Americans say that 8 o'clock dinner is too late. So Argentines are happy to have dinner at 10, but that's not the case. Most people are asleep by the time we get to Kiddush tried. after a dinner. So We tried for years and years to convert you. I'm happy to have dinner late, but the rest of you, I'm an honorary Argentine sometimes, except I don't speak Spanish. So it's a problem. Roli and Dan will be continuing their Chatanu Lefanecha, their Slichot sessions. The first one was this past Wednesday. There'll be 2 more this coming Wednesday, and then 2 weeks later, in between Rosh Hashanah and 1 week later. Yes. Yeah. Just wanted to say a word. Rolando and I have been doing this for 3 or 4 years, and we were here this week, and there were maybe 40 people, 50 people with us, and we started the first piyut, the first poem, and
the room was filled with sound. And it wasn't us, it was, everybody was singing. And it's amazing, we're doing liturgy from mostly, not only, but mostly from Sephardi and Mizrahi Jewish heritage. And people learned it so well. So if you haven't come yet, please join us, it's beautiful. Beautiful. We also want to let people know that there's going to be a bereavement session for those who are anticipating the holidays with someone missing at their table or next to them in shul. And so I can't find the exact date, but it's here somewhere. It's in the Kol Yishuv, September 4th. So anyone is welcome to come. And finally, Rabbi Dini Lewidis is doing a kind of a session in anticipation of the Chagim at 7 p.m. on Thursday to help people understand what the machzor, the journey in terms of prayer and skills. So we hope people will sign up for that. There are many other things in the Kol Yishrun. Just one more thing regarding Slichot. So we have Slichot service tomorrow night, and then through the Minyan, 15 minutes before the Minyan starts, starting on Monday through Yom Kippur, we'll have Slichot. So those of you who come to the Minyan, just come 15 minutes before. Monday is Labor Day, so it's actually at 9:15. After that, we'll be at 7:15. And tomorrow, Cantor David Mintz will be continuing our series after services and Kiddush on Hilchot Tshuva, the laws of Tshuva, of repentance. Anyone is welcome. Achat Sha'alti. Page 59, the bold letters, about 8 lines down from the top. Achat Sha'alti. 59. Achat Sha'alti me'et Adonai Avakesh. Achat Sha'alti me'et Adonai Avakesh. Shivti bevet Adonai kol yemei chayai לחזור בנועם אדוני ולבקר בהיכלו לחזור בנועם אדוני ולבקר בהיכלו ירנאי נאי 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 Tomorrow night we'll gather. It's the time that is considered when the heavens are most open to begin this journey towards Yamim Noraim. But we know that even though the heavens may be more open tomorrow night, as the tradition says, the heart has to open beginning now. And so we invite everyone on this holy Shabbat in anticipation of Slichot and Yamim Noraim to find a way to push a little harder, to extend the arms a little wider, to support each other and find a path ahead that will be filled with searching and love and insight, and carrying each other through a journey that will bring us closer to a world that is filled with more love, more justice, more dignity, and more peace. Adonai Oz Le'amo Yiten, Adonai Yivarech et Amav B'Shalom. Shabbat Shalom.